יממה וחצי בלבד לפני הצלצול הראשון וחוסר הוודאות במערכת החינוך בסיאו. אנחנו רגע לפני המניטיים. זאת אומרת, יש לנו עוד היום ומחר לעשות את כל הסגירות האחרונות, את כל התרגולים. לפני כשעה התחדש הדיון בבית הדין האזורי לעבודה בבת ים, בניסיון להגיע לפשרה שתמנע את השביתה של הסתדרות המורים שמתוכננת לאחד בספטמבר. אני לא ישנה בלילות, אני לא יודעת איך הם ישנים בלילות, כאשר יש עובדי הוראה בסיכון שנאלצו בשנה חולפת להגיע למקום עבודתם מאחר וקיזזו בשכרם. מזכ"לית הסתדרות המורים יפה בן דוד מתעקשת כי אם המדינה לא תמצא פתרון לגננות ולמורים שבקבוצת הסיכון, לא יהיו לימודים לילדי הגנים ולתלמידי כיתות א' וב'. מאחר ואין קפסולות, הם מלמדים בכיתות מלאות ולכן שם הבעיה. אז לכן אנחנו גם צמצמנו ואמרנו שאם הפתרון נמצא מגמל ואילך, אז צמצמנו את השביתה לגנים ולכיתות א' ב'. המדינה אומנם הציעה להקצות 30 מיליוני שקלים למיגון המורים, אבל הסתדרות המורים עדיין לא קיבלה תשובה באיזה סוג של מיגון מדובר. גם בהסתדרות וגם בבית הדין דורשים ממשרד החינוך לספק נתונים על מספר עובדי ההוראה הנמצאים בסיכון, ולכן חוששים להגיע לבית הספר. תופסה בית המשפט שחייב את המדינה להביא בערב גם את מנכ״ל משרד החינוך, וגם גורם מסמך שמוסמך ממשרד הבריאות, כדי שלפחות אפשר יהיה לתת נתונים שלא ניתנו עד הרגע הזה על ידי המדינה לבית הדין. לחוסר הוודאות נוספו היום גם בלבול וזעם. בעוד יומיים אני צריכה להיכנס לכיתה, לא יודעת לאיזו כיתה, לא יודעת לכמה אנשים, לא יודעת לכמה שעות. אני זוהמת ואני בעיקר בתחושת בלבול מאוד קשה. ואז מגיעה ההודעה של אדלשטיין שמוסיפה על זה עוד ועוד בלגן. ואנחנו פשוט לא יודעות כבר איזה תשובות לתת להורים על איזה שאלות. בהחלטה של הרגע האחרון הודיע שר הבריאות אדלשטיין כי הורי תלמידי הגנים וכיתות א' יורשו להיכנס עם ילדיהם לכיתות בימי ההסתגלות. זה ממש לא טוב לי שמאפשרים הסתגלות, כי ההיסטריה קיימת בכל מקרה, בתחילת שנה, בתחילת כל שנה, באופן אובייקטיבי יש היסטריה ויש לחץ ויש פאניקה, ועכשיו נוסף לזה גם הלחץ של הקורונה. על פי ההחלטה החדשה, תעשה ההסתגלות בקבוצה של עד 6 הורים בו זמנית, וכן ישמר מרחק של 2 מטרים בין הנוכחים, וכמובן תהיה חובת עטיית מסכה להורים. שינויים של הרגע האחרון הופכים את האתגר המורכב ממילא למורכב הרבה יותר. בחמ"ל החינוך של עיריית ירושלים מרגישים זאת היטב. אנחנו יודעים את כל הנתונים על אותו ילד, שברגע שצריך לבודד אותו ולתת לו מעטפת, יש לנו את כל הנתונים המלאים. בעוד 36 שעות יתחילו תלמידי ישראל שנה חדשה בצל נגיף קורונה, אבל גם בשעה הזו יש יותר סימני שאלה מסימני קריאה.